it, push it higher, push it to the limit, push it higher, push it to the limit. אם אתם כבר בשגרת אימונים, בדרך או אחרי העבודה, הגיע הזמן שנאתגר אתכם קדימה. בדיוק כמו בהוראה, גם פה של המשחק זה מגוון ויצירתיות. הגוף יתאמן, ישתפר, אבל אני חייב לשנות את התוכנית כדי להכין אותו לקפיצה הבאה. בואו נראה לכם איך עושים את זה. אתם כבר עובדים תקופה על המכשירים האלה וזה מקסים. כל הכבוד שאתם מתמידים, הגיע הזמן לקחת את זה דרגה אחת קדימה. במקצוע שלכם יצירתיות זה הכל. גם פה בסביבת אימון הזאת. אני לוקח את המכשיר הזה בתרגילים שכבר הכרתם, אבל עושה דברים אחרים לגמרי. בתרגיל הראשון יהודית עובדת על הישבן, תוך כדי שהיא משלבת יציבה. אם זה קשה מדי, תמיד אני יכול להחזיק את העמוד. מאוד חשוב לשים לב לגב התחתון. הרבה פעמים יש נטייה להרחיק את הרגל ולהקשיט אותו, וזה חבל ולא בריא. ואני רוצה לשים לב כל הזמן לבטן. הבטן אסופה, כי כשהבטן שלי אסופה מוחזקת פנימה, אני כל הזמן שומר גם על הגב. והכי חשוב, לא לשכוח לנשום. אחרי כמה חזרות, כמובן להחליף רגליים. אתם לא רוצים ישבן אחד יפה ומחוזק והשני פחות, נכון? והנה תרגיל נוסף, אני פשוט עומד מאחורי המכשיר, אוחז בו ביד מלמטה ומבצע תנועה של חתירה. אם קל לכם, אני יכול להקטין את הבסיס שאני עומד עליו, או לנתק אפילו רגל אחת ואז לשלב את כל שרי היציבה שלי. עדיין קל לכם, אני יכול להוסיף תוך כדי גם סקווט, סוג של מכרה, גם עובד על פלג גוף עליון, גם על פלג גוף תחתון, גם על שרי יציבה, המון קבוצות שרים ביחד בתרגיל אחד. אז בבקשה לא ללחץ, התרגיל הזה לא מיועד לכם, למרות שאם תתמידו, אין שום סיבה שלא תגיעו אליו. התרגיל הזה תרגיל מעולה ליד האחורית. כל מי שדואג או דואגת שהאזור הזה רוקד, התרגיל הזה עובד עליו. אבל בואו נעשה את זה בצורה הרבה יותר קלה. אנחנו פשוט חוזרים למכשיר שהכרנו ועובדים על האחרת. יהודית מורידה את הידית כלפי מטה, מתיישבת על הכיסא ופשוט מבצעת את אותה תנועה, אבל עם הרבה הרבה פחות משקל גוף. כל הדרך למטה, כל הטווח, גם פה היד האחורית עובדת בצורה מעולה, אבל הרבה הרבה יותר קל לי, כי המנופים כאן מקלים עליי במשקל. מושלם. תוכנית אימונים מתקדמת היא מאוד מאוד חשובה. הרבה מאוד אנשים מתאמנים, אבל לא מחדשים, ואז הם נשארים במקום ולא מבינים למה אין תוצאות. תגוונו, תשקיעו בתרגילים, ופתאום תראו איך הגוף לוקח אתכם הלאה. בהצלחה.